כיתה ג' של בית ספר רמות בגבעת המורה עפולה, החליטה לעשות סיפור מוסיקלי על שני ארנבונים וזאב רשע שממש לא אהב מוזיקה. עשו סיפור המספר על שני ארנבונים אשר בגרו. האחד בנה בית מקש והחל לנגן בתוכו, אלא שביער הסתובב זאב שפשוט שנא כל דבר שקשור בצלילים ומוזיקה, והוא הסתער על הבית, הרס אותו, והארנב ברח למקום המחבוא. האח השני למד את הלקח והחליט לבנות בית יותר חזק מעץ. והוא בנה את הבית וניגן בתוכו, אבל גם הצלילים בקעו מדרך הקרשים, והזאב שמע את הצלילים והסתער על הבית, גם אותו הרס. והאח השני גם הוא ברח למקום המחבוא. ואז שני האחים החליטו לבנות בית שהזאב לא יוכל לפרק. הם קנו בלוקים ובנו בית מבלוקים ליד הנהר. והבית היה מאוד מאוד חזק, הם בנו גם אח עם ערובה. וכאשר הם התחילו לנגן, הצלילים יצאו מן הערובה, והזאב הרשע שפשוט שנא כל דבר במוזיקה, הסתער על הבית, אבל הבית היה חזק והוא לא הצליח להרוס אותו. ואז הוא החליט להיכנס מן הערובה, אבל בערובה בדיוק האח דלקה. ואפילו ארנבונים הוסיפו קרשים והמשיכו לנגן ביתר שאת, והפו של הזאב נחרח והוא קיבל כוויות והשתעל וברח משם ולעולם לא שב.